לי? ברקמן, סופר דרייב, הקואליפיי עמדה רק ב-2025, נצא מאסטריון, 35 עד 39. וולבול 14. עזרי לו. אנוכי. עוד 15. 2.5. 5. משקולת של 10, משקולת של 1, משקולת של 1.25. צד השני של המוט, משקולת 5, משקולת, לא רואה את זה, 2.5. 1, 1.25, 10. נכונה. מאופסת. גב לכדור. גב לכדור לי. חמש, 3, 2, 1, גו! יותר גבוה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יפה לי. 1, 2, 3, 4, ארון, 5. טוב, תובר, שלומי זוז! עוד 5. 1, 2, 3, 4, 5. לא, יקרקו, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לנוע. תתחיל להיכנס מתחת טיפה, תתאמצת במשיכה. הבנת אותי? יאללה, בן. 1, 2, 3, 4, 6. דקה 48. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עוד 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. שי, תזיז לה את הפלטות טיפה לשם.
לא משנה. סט הבא. שאלה שהיא קופצת. כן, היא מפריעה ולא רואים. 1, 2, 3, 4, 5, יופי. יאללה לי להרים, אחרי זה לנוח. אחד, 2, 3, 4, 5, 6, 3.55. פלי, חזק. 1, 2, 3, 4, 5, יופי. 3, 2, 1, 6, 7, 8, 9, 10. אני שולחת את זה, אני אשלח את 30. 11, 12, 13, 14, 15, יופי. יאללה לי, חזק עכשיו. 1, 2, 3, יופי לי. 4, 5, 6, חזק. 7. שמונה, 9, 10, 11, אחרון, 12, יפה. להרים לי. יאללה לי, אני בקצב טוב. 1, 2, 3, 4, 5. יאללה, עוד 3. להרים ישר, לא לחכות. 1, 2, 3, תנוחי. עוד אחד אחרון. יאללה לי, 3, 2, 1, להרים. יאללה לי. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יופי, תחליף את הפלטות שם בבקשה. 40. עשיריות ב2.5. יאללה לי. יופי. מעולה. לי, הכל בסדר. יאללה. תעשי 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, יופי. 7. עוד 5. לי 2:20. עוד 2 דקות 20 לעבוד. יאללה. יאללה לי, התוצאה טובה. יאללה, זה הזמן. 1, 2, גבוה, 3,
4, 5, יופי לי. 1, יאללה, לעבוד, לתקתק, לא לחכות. 1, יופי לי, זה קצב טוב. תמשיכי. 2, 3, 4, 5, לא לעצור. תגיעי ל8, 6, 7, עוד 1 ולנוח. 8, 3, 2, 1, אחרון. יופי, חזק ברגליים. 1, יופי. 2, 3, לא לעצור. 4, יפה, אוויר, עוד 2, יופי לי. 5, אחרון. 6, יופי לי, 9, 4. יאללה לי, לתת כמה שאת יכולה. לי, קצב עכשיו, לא לעצור. 1, 2, 3, 4, 5, יופי. 3, 2, 1, לעבוד. חצי דקה. 1, 2, 3, 4. לי יפי 9, עוד 20 שניות. לי, תרימי. יותר נמוך. 10, 11, 12. יאללה, עוד 3 לי. 13, 14. עוד 1 לי, 5 שניות. יופי. ולעצור. להוריד לך? כמה? 6. יאללה, בואו נוציא את הראשון, בסדר? כמו שצריך, עם קבלה. סנש יפה. יופי, ספרות. יופי, 30 שלך. בסדר, תשימי. 35. יופי דיינה, מבעיטה חזקה, למשוך בעיטה. יופי דיינה, כל הכבוד. חזק דיינה. יופי, יפה, כל הכבוד. קצב מעולה דיינה, כל הכבוד. דיינה, תקשפי, קצב. יופי דיינה. יאללה לי, חזק. יפה. בסטייץ' תורידי לפה, הורדת חצי דרך, זה פחות תקופה. תורידי עד הברך. דיינה מהר! מהר דיינה, ספרינט! לא לעצור! לברך, להביא לאגן. יופי. פוסיק אחורה. אפ. יופי.
2.5, תחליף ב2.5, שי. את צריכה להיכנס. את צריכה להיכנס, לא לסקווט, תקשיבי לי, לא לסקווט, אבל להיכנס לפאור נמוך. את לא עושה פאור, טוסי גם צריך להיכנס, לא רק ברכיים. תעשי רבע סקווט עכשיו. יותר טוסיק אחורה. כן. אין בעיה, הכל טוב. אבל אני לא רוצה שתבזבזי כוח, כי את בראש לא מוכנה למה שצריך לקרות. בראש שלך את צריכה לחשוב סקווט. גם אם את לא יושבת עד הסוף, אבל לשבת בראש לסקווט. יש לך מלא זמן, יש לך יותר מ4 דקות. 4 דקות ו10 שניות. את לא רוצה לקחת יותר מדי זמן כי את מתקררת. כשאת מרגישה שאת יכולה, דופק ירד, להרים. יופי, דיינה, יפה מאוד. כל הכבוד, דיינה. איך אתה חושב לדבר? אם אני סופר, תכניס לי מילה? לא יודע איפה אני אסביר. מילה תכניס לי. פלי, גם ישר. אז זה, ברכיים החוצה. יופי, איי. תסיימי את זה עם הידיים. תפס? אין בעיה, תקומי, תסיימי בלחיצה, לא משנה. לא, כל טוב. תצלח, אבל תקומי ברגליים בעיניים. עשית את זה בחימום, את יכולה. בחימום לא הצלחתי בהתחלה. את יכולה. יופי, נו. סיימי, מרפקים ולמעלה. מרפקים זה אומר להביא את המוט יותר אחורה וראש בפנים. ואז תצליחי לבצע את הלחיצה. תנוחי עכשיו. כל הכבוד, יבגני. יש לך 2.5 דקות. קומי! לי, תרדי יותר נמוך. תרדי יותר למטה. יותר נמוך עם הרגליים. אני מנסה. תרדי יותר נמוך עם הרגליים. רדי לסקוט, ישר, תכנסי לסקוט. אחרי זה תרימי את זה עם הרגליים. נראה מה הבוס אומר. רדי לסקוט, רדי, קבלי אותו למטה. ישר, תכנסי מתחת, ידיים לבד. ראיתי. לא, די. חזק לי, אותו דבר. יופי. טוב, תזרקי. עוד אחד. שבי לסקוט עכשיו. לא, זה לא היה סקוט. סקוט עד הסוף עכשיו. עשית סקוט עד הסוף. אל תפחדי, זה עולה גבוה. תני ידיים, שבי לסקוט. יאללה, יבגני! חזק, סקוט. יופי, הופ. לא פייר, אתה יודע שאני יכולה. את תשבי עד הסוף. יש לך עוד דקה, זה הניסיון האחרון. תהי בשקט. מורידה, ברכיים החוצה, תפי לתוך הקיצון של הרגל. אפ, ולשבת למטה לסקוט ישר. אל תחכי למות. לקפוץ לשבת לי. ברכיים, לקפוץ לשבת, יופי. את לא ישבת, את מחכה למות. כל הכבוד. בסדר. אני יודע, אבל צריכה להאמין למה שאני אומר לה. אין זמן, שבי. אני אגיד לך מתי לא להתחיל. 10 שניות. 5, 4, 3,
2, 1, גו! חייבת אותה, להגיד אותי מילה אחת. יופי לי, 45 שניות, יאללה, יופי! זה הזמן, לתת עבודה, בדיוק. 3 4 בסדר, 5 6 8 עכשיו זה 8. 9 לא, זה 8. לי בכמה את? 9. 10, יאללה, עוד אחד, עוד 2 15 שניות 11, עוד אחד לגעת, יאללה 12, עוד אחד 5 שניות יופי, שבי 3 2 1 גו! יאללה, רגליים וידיים יאללה לי, פשוט להתחיל להזיז את המכונה, תתאוששי תוך כדי עבודה יופי
יאללה, 45 שניות. עוד קצת לי. יופי, ברפיס לי. יש לך 25 שניות. יאללה, לרדת. יאללה, רגע. תתפוס. עוד 15. 4 5 זהו. עוד אחד, תקבצי. זהו, תשבי. 5 שניות. 4 3 2 1 עבודה. בי, אחרון, ידיים בנגד. יאללה, לחזור, ידיים, יאללה. בי, יאללה, ידיים מרון. עושים הכל. עוד 3 דקות. סובל גם ככה. כן? כמה זה התוצאה מספיק 65. זה הקדם בעצם. העובד הסקוט? לא, אם הספק עולה את העובד הסקוט אני לוקח את זה. זה לא בעיה, ברגע שהוא למעלה, אז אני יכול לרדת לסקוט ולעלות. מה שאני לא נותן לי, אני נופל איתו ב-70 קילו, אני לוקח, אני מוריד למעלה, עובד לסקוט, ובסקוט אני נופל. כאילו, אתה כבר עושה איזה מסל ספק? הידיים כבר ישרות, אמרות ישר למעלה. אבל לא נשמע, אבל לא קיבלת. לא, קיבלתי, אבל אני מאבד שזה משקל נופל, הבנת? אני כאילו מרים. לא הבנתי, אבל איפה קיבלת? כמה קיבלת ואז הרי בום, יורד לסקוט, לוקח אותו ככה. אבל אם כבר הרמת, אתה לא חייב לעשות. לא, לא, אני לא מקבל אותו בסקוט. הבנת? אני מקבל אותו בסקוט. ואז אני יורד לסקוט, ואני מסתכל. הבנת מה הכוונה? אני מקבלת אותו לסקוט, ואז אני יורדת לסקוט. לא, אני מקבל אותו בסקוט, וכשאני בסקוט ככה, עם ידיים נעולות, אני מאבד שם התנהגות כללית. לא מצליח לעמוד שם יציב. אבל הידיים נעולות, עמוד למעלה, ואני בסקוט. ואז אני עוד דבר! לא, את מוכנה כבר? יאללה, מעולה, הזמן שלך מעולה. 40 שניות! יאללה, חצי דקה עכשיו. יאללה, לי, ברפיס, מהר, 25 שניות. כמה שאת יכולה. זה ספרינט, עכשיו זה ספרינט לי. עכשיו באמת. 2, יופי, זה קצב. יופי, זה הקצב. 3 4, יופי לי, 15 שניות. 5 6, 10 שניות. 7, יאללה, עוד 3 לי. חזק, מהר. 5 8 9, עוד 1, 3 2, 1, זמן יפה, כל הכבוד. רגע, אני אפעיל איתך יד. לא.
לא, מה היה מקודם? היא לא הצליחה את זה. זה. 25 10 מות 15 10 עד 25 זה לא היה לנו. וזהו.